אני אוהבת את הרמזים של בלו. או, הנה זה. אתם יודעים, אני יודע שאצטרך את העזרה שלכם היום כדי לגלות ממה בלו פוחדת. מוכנים לעזור לי? באמת? נהדר. בסדר, אז אנחנו צריכים למצוא... טביעות כף רגל! נכון, כי זה בעצם הרמז ה... הראשון! כן, ואז נרשום אותו במחברת שלנו, כי זה הרמז של בלו, הרמז של בלו. מחפשים טביעת כף רגל, הרמז השני. רושמים כך במחברת, כי זה רמז של בלו, רמז של בלו. מחפשים טביעת כף רגל, הרמז השלישי. רושמים כך במחברת, כי זה רמז של בלו, רמז של בלו. אתם יודעים מה לעשות, על קורסת המחשבות יושבים, חושבים, חושבים. נשתמש כאן במוחות, נצעד באיטיות, נוכל לעשות הכל. זה מה שנעשה. בסדר, מוכנים? בואו נעזור לבלו. אתם ראיתם לאיזה כיוון היא הלכה? בלו הלכה לכיוון הזה. נכון, לכיוון הזה, תודה. בואו נלך למצוא יחד רמזים של בלו.